אחת הדרכים להבין את גדולתו של הארי זה להבין שהארי היה אחד מאלה שפרצו את השערים לעלות לארץ ישראל, כי ממש במסורת זה תמיד ענקי תורה. אם זה משה רבנו שהביא את עם ישראל למצרים לכניסת הארץ לעבר הירדן, אם זה יהושע שהכניס אותם לארץ. יהושע זה חוץ מאותו כובש הארץ, הוא זה שקיבל תורה ממשה והעבירה לדורות הבאים. וגם בבית שני זה עזרא, שהוא היה שקול כנגד משה. אם לא הייתה ניתנת תורה על ידי משה, הייתה ניתנת על ידי עזרא. וזה גדולי עולם. אותו דבר גם בדורנו, בדורות האחרונים. מי שפרץ את השער לארץ ישראל לפני הרצל ובן גוריון, לפני הקונגרס הציוני, היו אנשים ענקי לענקים. זה התחיל לרבי יוסף קאו בארי הקדוש, שהם הם אלה שהתוו את הדרך והעלו ובנו פה את העיר צפת והרמק והרדבז, אנשים שלא היו רק לשעתם, אלא לדורות. הם ממש ענקי ענקים, אבל זה הזכירי וכן לזה הדרך. לפניהם זה הרמב״ם והרמב״ן ונבלוי בת נורא והספורנו ואיבן עזרא. כולם אנשים שהם התביעו את החותמם לדורות. ובדורות יותר מוכרים זה רוחיים הקדוש והגרא והבעל שם טוב. רבי יעקב אבו חצירא, וכן על זה דרך אנשים ענקי ענקים, תלמידי הגר"א, תלמידי הבעל שם טוב, שבאו אחרים, הם היו ענקי תורה, ענקים ענקים, והם היה להם כוח רוחני באמת להיכנס. ולמה צריכים כוח רוחני? כי באמת המעלה של הארץ היא לא רק הכלכלה שלה, ולא רק החקלאות שלה, ולא רק האומץ שתת לנו, היא באמת בונה אותנו רוחנית, ומי שיש לו עין רוחנית יכול לראות את העוצמות הפלאיות של הארץ הזאת. אנחנו ביום הזה זוכרים את הארי הקדוש, כי בזכותו, בזכות אנשים כמותו, אנחנו נמצאים פה היום.